שלום, ברוכים הבאים לאתר טריינשורנס. שמי אורלי דורי, אני עובדת בענף הביטוח בתפקידים שונים כ-20 שנה, ואני גם הבת של עמיחי. אני עמיחי, עבדתי בענף הביטוח למעלה מ-35 שנה. בנוסף, אני גם אבא של מורלי. יחד הקמנו בשנת 2009 את טריינשורנס. הקמנו את טריינשורנס מתוך מטרה לאפשר לאנשי הביטוח אשר עובדים בענף הביטוח בעיסוקים שונים, להשתלם, להרחיב את הידע המקצועי הקיים אצלם או להעמיק בנושאים מקצועיים מסוימים. בכל זאת באמצעות הדרכות ממוקדות נושא, קצרות ומעשיות, תוך שימוש בפרקטיקה היומיומית. המטרה שלנו היא ליצור הדרכות אשר תוכלו לעשות בהם שימוש, כך שמכל הדרכה מקצועית שבה תשתתפו, תיקחו איתכם כמה טיפים כבר למחר בבוקר. אנו מציעים כלי חדש להדרכה והטמעה של שינויים בענף הביטוח. לומדות. ללומדה יתרונות רבים על פני הדרכה פרונטלית. היא מאפשרת ללומד ללמוד בזמן שמתאים לו ובמקום שמתאים לו. מאחר והלמידה היא תוך התנסות על גבי מחשב, אז הטמעת החומר הנלמד אצל הלומד יותר טובה. אנו מציעים יחדיו שנים רבות של ניסיון עסקי, ניסיון מקצועי והיכרות עמוקה עם צורכי ענף הביטוח. אנו מציעים לכם הדרכה יצירתית, מקצועית, חווייתית ואפקטיבית. צרו איתנו קשר לתיאום פגישה, בה נאתר את צורכי ההדרכה שלכם ונבנה את ההדרכות הדרושות לכם.